תביא את התיק! לא נגיד, אתה עושה לך! מה אתה נוגע בכדור? חרא, תביא את התיק! תביא את התיק! תביא את התיק! תביא! בוא רגע, מותק, בוא רגע, ילד, בוא. חבר'ה, למה ככה? חכה, מה נעשה? לא, ילד, אתה לא יכול לדבר רגע. כל הכיתה נעשה לך... המצב של היום, גם ככה, קשה לנו, יש לנו מקרים של חרם, שלא עלינו קוראים הרבה דברים. טוב, ילד! אח שלי! בוא רגע, תלך מאיתנו! שחקו, עברתי עכשיו, ראיתי אותם דופקים לו את התיק, דופקים, הכל. הבנתי שהם באותו כיתה, מעלים עליו בבית ספר. קודם כל בוא נדבר יפה, ילדים גדולים, לא מדברים ככה. שלום לכם אנשים, אני רוצה להגיד תודה רבה. הבעיה שזה קורה באמת, זה קורה בעיה. את יודעת מה אני רוצה? ברמה שתסתכלי על זה מהצד ותגידי אין מצב שזה הגיוני. בגלל שהגעת, זה סימן שזה הגיוני לך שזה קורה הדברים האלה. כשעברתי ראיתי את הסיטואציה הזאת, זורקים לו את התיק באוויר, הוא בוכה. כשראיתי אותו אומר חכה בבית ספר, חכה בזה, לא להגיע לסיטואציות האלה, לא לתת לילד להגיע לבית ספר כדי להחרים את החבר שלו, להפך, לתת את המוטיבציה של להיות ביחד, זה הכי חשוב. תודה רבה שהתערבתם ושרק נעשה שמח ונעשה טוב בעזרת השם. אמנם הסיטואציה הזאת היא לא אמיתית, אבל אם קורה לבן אדם או ילד מקרה כזה, ישר תתערבו, אל תפחדו להגיד למי שצריך, למורה, למורה, לאח, לאחות, שזה לא יקרה יותר במדינה שלנו. צריך לעצור את זה כמה שיותר מהר, לפני שזה מחמיר. די לחרמות!